קפה ראשון עם ניר ברנד, בכל יום ראשון, 10:30 בבוקר. Bonjour. Ça va? Ça va très bien. Et vous? Ça va, alhamdoulilah. יכול להיות שהיום בפריז, כשלצאת בחיים צריך להגיד חמדולילה, ולא... לא הגענו לשם עדיין. עוד לא? לא הגענו, אבל יש חששות. ככה אנחנו קוראים. בוקר טוב, דניאל בן סימון, חברי, אהובי, והאיש הכי צרפתי שאני מכיר. כן, ניר ברנד, it's a pleasure. C'est un plaisir. C'est un plaisir d'être ici. אנחנו פה ושם לשלב צרפתית, בסדר? כדי לתת... אני לימדתי אותך כמה מילים, אני מקווה שאתה תזכור אותן. גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב לכם. מה שלומכם? היום ח' בתמוז. נדמה לי היום ח' או ט' בתמוז, תגידו לי אתם ח' או ט' בתמוז, תמוז חודש אהוב עליי, חודש שמאוד מלא הפתעות כאלה ומסתורים וקוראים בו כל מיני דברים, והיום 14 ביולי. וב-14 ביולי 1789 התחוללו כל מיני, הנה ח' בתמוז, תודה רבה, תודה רבה, ח' בתמוז, התחוללו כל מיני דברים בצרפת, וצרפת סוערת גם בשבועיים האחרונים, נכון? תכף אתה תסביר לנו מה בדיוק קרה שם עם מרין לפן, שאבא שלה ז'אן, ומצד שני אמנואל מקרון. שמות יפים, לא? נכון, נהדר, כבר טוב. ובאמצע, היום הבנתי שמוע פרטי ז'אן לוק, מלנשון, איזה יופי המבטא שלך. איפה? לימדתי אותך, לא שכחת כלום. כל הכבוד. תראה, בוא קצת נעשה סדר. בסדר? אומרים, יובה בסטיל, מה זה הבסטיליה? איך, מה היה שם בדיוק? אני אקרא כמה דברים, אתה מוזמן להשלים כל מה שנראה לך. הבסטיליה, בסטיליה סן אנטואן.
אוקיי? יש לנו אורחים פה? יש לנו אורחים. אז תראו מה קורה. יש לנו אורחים, מכיוון שהם הגיעו מרחוק, הם הגיעו עכשיו, 5 דקות אחרי, ואנחנו נכבד אותם מאוד, שושנה ואלי רביד. בוקר טוב לכם. זה ממש לא שושנה ואלי רביד, זה שליח, שתיקח את הדברים שהבאת קודם, ותשאיר לי את שלי, בסדר? אבל בוא תגיד מילה לצופים שלנו, תגיד בוקר טוב, כי לא יפה ככה להיכנס ולהגיד בוקר טוב, בוא תעמוד פה רגע ויראו אותך פה, תגיד בוקר טוב. בוקר טוב לכולם, שיהיה לך המשך יום נעים ושבוע מקסים, שיהיה לך בשורות טובות. אמן, תודה רבה לך, תודה, תודה שבאת פעם שנייה. אז כבר חשפתי פה איזו הפתעונת, ואתם יודעים, שולך לבוא חידון של אלי רביד, הנה פה השאלות, וגם התשובות. יכול להיות שהם יצטרפו אלינו במהלך התוכנית. זה בסדר מצדך? בהחלט. ודאי, כי הם באים מרחוק, הם באים ממיתר, ואתם יודעים, יום ראשון בבוקר, התחבורה. אני חוזר לבסטיליה. הייתה מבצר בעצם, בסטיליית סן אנטואן, קראו לה. עמדה בפריז, נבנתה בערך ב-1370, חלק ממערך ההגנה של פריז. ומי שראה את הסדרה הוויקינגים, ראית את הסדרה הוויקינגים? אתה חייב לראות. הם נוראים שם, הם ברבריות מוחלטת, אבל נותן מושג, למשל, הוויקינגים הולכים לכבוש את פריז. הם מפליגים לשם כמובן, והם מגיעים, נוסעים, שתים על הסן, ולכן היו צריכים חומה בשביל זה. בקיצור, חלק ממערך ההגנה של פריז הייתה הבסטיליה לבצר את החלק המזרחי, להבטח את הדרך אל ארמון המלך בסן פול, שבדרום המראה. נכון. הייתי לא מזמן בפריז, ואיפה היה המלון שלנו? במראה. במראה. נכון? שזה הבן, זה משכנם של מלכי צרפת וככה וזה. במאה ה-17, המבנה הוסב לכלא. על ידי לואי ה-14. לבני שהוא שאמר, המדינה זה אני, אבל... לטה, סמוע. סמוע. ויש לי בדיחה בשבילך על דקאר, אבל תכף אני אספר לך. באותה עת, הוא, לואי ה-14, קלה בעיקר אסירים פוליטיים. הם הוחזקו במגדלים, חדרים באורך של 4.6 מטר. לא כל כך קטן. היו גם רהיטים, בכל זאת צרפתים, יש להם סטייל. למשה לכלא ניתנה קצבה יומית עבור האסירים לפי מעמדם. מ-19 ליברות ליום למדענים ואקדמיים, ועד ל-3 ליברות ביום עבור פשוטי העם. מבחינת התנאים, היו בתי כלא רבים בצרפת שהיו יותר גרועים מהבסטיליה. אבל הבסטיליה הייתה סמל לאכזריות השלטון המלוכני. נפילת הבסטיליה שהתרחשה ב-14 ביולי 1789 הייתה התפתחות מכרעת במהפכה הצרפתית. לאחר מכן שימשה סמל המהפכה ונקבעה לדורות כתאריך פרוץ המהפכה, 14 ביולי. למרות העובדה שבזמן כיבושה של הבסטיליה היו כלואים בה רק 7 אסירים. שימש בית הכלא המפורסם סמל השלטון, ולכן כיבושה של הבסטיליה בידי המהפכנים היה אות הפתיחה של מרד גלוי. האירוע התרחש כאשר המון הזוהם התקהל סביב המבצר ודרש ממפקד הכלא לתת להם את הנשק הנמצא בתוכה. בקיצור, אתם יודעים לאן זה הולך, הבסטיליה נהרסה, האבנים שלה פוזרו ברחבי צרפת, והיום הזה הפך לסמל עולמי לחירות, שחרור מעמדות, שאיפה לשוויון והכרה בזכויות אדם. מדויק. נכון? זה הצרפתים. תכף נדבר גם על צבעי הדגל, נכון? דבר מאוד מאוד בולט, כחול, לבן, אדום, לאורך, מה כל צבע מסמל. אתה אוהב כדורגל קצת? אני צופה. צופה? כן. ראית את היורו וזה? ראיתי את היורו וראיתי והתאכספתי קצת. ממה? מהרמה שהצרפתים הפגינו. כן, נכון. כן, ציפיתי לי יותר, אבל נדמה לי שבסוף הם ניצחו בחצי גמר, אבל לא יותר. בחצי גמר לא ניצחו. לא ניצחו? הפסידו לספרדים. נכון, אתה צודק. הספרדים היום משחקים בזמן. אתה צודק. בזכות זה שהם ניצחו את הצרפתים בחצי הגמר ביום שלישי בשבוע שעבר. הערב הגמר, אתה תראה את זה? כן. ספרד, אנגליה. אנגליה. הם המושבות של הכדורגל. כן. שם הומצא הכדורגל. שם הומצא הכדורגל. באנגליה. והיא לא, באנגליה, כן. וזה לא, והמלך יושב שם וצופה כמו, ראיתי תמונה שהוא יושב בין הצופים, המלך ויליאם. הוא ישב במגרש. ישב עם הקהל. המלך צ'ארלס, הבן שלו, הנסיך. כן. הנסיך ישב וקפץ כשהיה גול. קפץ, קפץ, מה כן. מה שקורה עם האנגלים, זה שהם משחקים נורא מבולגן.
אבל יש להם מזליקו. כן, נכון. הגול שהעלה אותם לגמר, בדקה 90 וכמה שניות. נכון מאוד. בתוספת הזמן. נכון מאוד. כולם נכון כבר חשבו שתהיה הערכה. נכון מאוד. כולם אומרים שלא הגיע להם. לא הגיע. אבל אין מגיע. אין מגיע, בדיוק. זה היופי בכדורגל, כי נגיד כן. כדורסל, אתה יכול לצפות, הקבוצה הזו יותר מובילה, אבל כדורגל, הכל יכול הכל לקרות. אפשר. עד השנייה האחרונה, נכון. כי זה בסך הכל איזה סוג של פיזיקה, כמו משחקי פליפר האלה. כן, כן. אז זה מדהים. אני רוצה לגן עוד משהו קטן. בבקשה. כי כשאומרים צרפת, לפחות עבורי, בטח עבורך אפילו יותר, מיד מדמיינים, קודם כל אומנים גדולים. אדית פיאף, איב מונטן, שרל, סליחה על המבטא, שרל אזנבור, ז'אק ברל, שהיה בלגי, אבל נחשב, תדע, בתודעת הקהל כצרפתי, וכמובן אחרים ואחרות, כולל דלידה, שהיא קטע שלה, אנחנו נסיים עם הרשע, פרולה, פרולה, ומלא אוכל. אוכל. נכון? כן. אתה חושב צרפת, אתה חושב, אני עוד לא החלטתי מה האוכל הכי טעים בעולם, האם זה האיטלקי או הצרפתי? יש תחרות מאוד קשה בין שניהם, בין האיטלקי לבין הצרפתי. מה דעתך? אני אוהב את שניהם. באמת? והצרפתי יש בו איזה פינס שאין בשום... אין באיטלקיה? גם הצורה שבה הם עושים את זה. זה משהו מיוחד במידון. לא מלמדים, לא לומדים. זה ניתן, זה מתת אל. או שיש לך את זה או שאין לך את זה. בדיוק, בדיוק. ואני אישית לא מצטער על שום דבר. דיברנו קצת קודם על החיים שלי, על החיים שלך. אני... תינו רגרטוריה. נראה. אולי זה רעיון משפט לשיר. משפט גאוני, נכון, לא? נכון, אדית פיאף. בסוף ימיה, כן, אם תרשה לי. כן, בטח. כשהייתה מקופלת לשניים. אוי. כשהיא שכבה כמעט עם כל האומנים הגדולים, והעלתה אותם. יש פה מורים בציבור. אני יודע, שידעו, שידעו שלפעמים זה נעשה גם בדרכים האלה. אוקיי. והיא נתנה להם אפשרות להתקדם, לעלות למעלה. הזכרת על אזנבור. אזנבור. איב מונטן. בדיוק. היא גילתה והעלתה, נכון. ודווקא הגבר שהיא אהבה יותר מכולם. בוקסר, לא? הבוקסר הזה, דווקא הוא מת בתאונת מטוס, ושיר אותה, היא כתבה חלק מהשירים היפים שלה בעקבות מותו. אתה לא יכול שלא להריץ את האנשים האלה. ההיסטוריה נגעה בהם בצד הכי, הכי, הכי חיובי. ואני גדלתי עליהם, על אף שאני made in מרוקו, אבל למדנו... אבל הייתה הוויה הצרפתית כן. מאוד חודש, זו הייתה קולוניה. קולוניה. כן, אבל פרוטקטורט נדבר... כזה. פרוטקטורט. תכף אני מדבר בדיוק עליך כן, ועל צרפת, בבקשה. ועל בית ספר אליאנס. בהחלט, בהחלט. אליאנס, נכון? אליאנס. ישראלית, אוניברסל. כן. ועל מה לבשו, מה לבשת שם בבית ספר, ועל איזו מוזיקה שמעו שם בזמן ארוחת צהריים. אני נותן קצת מוזיקה בינתיים, בוקר טוב, שרה, בוקר טוב גם לך, היום ח' בתמוז, אמרנו כבר, בואו תגידו לי עוד, תכתבו בוקר טוב, תכתבו בונז'ור, תכתבו מה שאתם רוצים. Thank you.
פיאף. פיאף. אבסולימו. בוקר טוב מיוחי, מעין הבשור, עוטף עזה. מה קורה בעין הבשור? יש שם שקט הבוקר? מה קורה? אתמול היה קצת זה, גם בצפון כמובן. תגידי לי ששקט. אני פה מחכה לטלפון. קודם כל, איזה וויקנד מלא אירועים, נכון? טראמפ. ודף. אני מחכה לטלפון מנו. סוף שבוע עמוס. כן, אני מחכה לטלפון מנו שהוא אמור לצלצל. ואם הוא יצלצל, סבבה. אם הוא לא יצלצל, עדיף. נכון? מי? מוחמד דף. אני מעדיף שהוא לא יצלצל, אבל תכף יש לנו פה את הטלפון שלנו שתמיד יודע מה לעשות. אבל הכי, הכי נורא, רות וסטיימר. ססיפי. ססיפי? באמת? את זה יותר מדי בשביל מלא טראמפ, אני מבין, ומוחמד, אבל רות וסטיימר, שתהיה בריאה. שתהיה בריאה, נכון? אגב, ביום רביעי, אפרופו טראמפ, כינוס המפלגה הדמוקרטית. שם, נדמה לי שהוא כבר נבחר רשמית להיות נציג המפלגה. קשה לדעת, קשה לדעת, זו סגה שלא תסתיים טוב. גם אם, בין אם הוא יבחר או לא יבחר, זה מקרה יוצא דופן, שאתה חש רחמים, כשהוא עומד לומר משהו או לעשות משהו. למה? כי אתה יודע שעומד לקרות משהו. טראמפ. לא, אני מכוון לביידן. ביידן זה שיחה אחרת. שיחה אחרת. כן. ביידן הוא מצלצל טראמפ קבוע, תמיד משהו, מישהו לא... מה הוא מצלצל בזמן התוכנית, אני לא יודע, כן. אולי, אבל טראמפ. טראמפ זה תחום לא שלי, לא. אני לא בקיא, כן. זה תחומי הנפש. תופעה כזו לא הייתה באמריקה לדעתי, נכון? מאז לדעתה. וזה הולך לו. יש פתגם בערבית שאומר... אתה שמעת את החדשות הבוקר על מה היה? לא. אין, אני רואה על הפנים שלך שלא שמעת החדשות. לא. אתמול עצרת בחירות. כן. בפנסילבניה. לפציעה? שמעת. כן, אוקיי. כמובן, כמובן. יש פתגם בערבית שאומר, אם הולך לך... כל קלב, לא. לא, לא. אוקיי. אם הולך לך בשיגעון, כן. מה אתה צריך שכל? אוי, אוי, אוי. אתה צריך חוכמה. אוי, אוי, אוי. והולך לו בשיגעון מיומו הראשון. וצועד קדימה, קדימה וקדימה עד הבחירות. מינוי שלו, כן. ואולי לבחירות. אבל הוא לא צריך להיות חכם. פשוט. זה הפתגם הערבית. אבל אני לא חושב שכזה קמפיין וכזאת התמודדות לא גם מבטאת איזושהי חוכמה, אתה יודע, זה לא... אני רק אומר, אנשי המקצוע, בתחום הנפש, אומרים שהפתולוגיות שלו שברו את כל השיאים. ברצינות? יש לו יותר מדי. וואו. כל מיני דברים, והוא ממשיך עם זה ומתקדם ומתקדם ומתקדם. טוב, אנחנו נגיע גם לזה. כותבת יהודית, בוקר טוב, ממליצה על ההצגה פיאף. אודות חייה של אדית פיאף. יוחי נחמני אומרת, בעין הבשור היה רועש בלילה. עכשיו רגוע עד להודעה חדשה. וואו. אני דיברתי עם החבר'ה שם שירגיעו לפחות בזמן התוכנית, וגם אחר כך. אם משהו קורה, תגידי לי, ואני מיד אטפל בזה. אין על המוזיקה הצרפתית, אומרת בילה דיאמנט. יוסי בנאי, לשמחתנו יהיה פה יוסי בנאי, לצערי לא in person. הכניס חלק ממנה לתרבות שלנו, במיוחד תרגום נומי שמר, אהבה בת 20. קראת התוכנית, את הליינאפ בילה? אחלה. אפרופו צרפת, כותבת שרה, ממליצה על הרצאות של סבין יעקובוביץ', שאלופה בכל נושא של צרפת. ממנה נחשפתי להרבה מתרבות צרפת. סבין מצליחה לשאוב אותך להוויה הצרפתית במשפט הראשון שהיא מוציאה מפיה. ממליצה בחום רב. על דעתי, דניאל בן סימון עושה את זה יותר. אני מכיר אותה והיא מצוינת. נכון, אתה מכיר אותה? בהחלט. וואו, תכף נדבר על הטריקולור הצרפתי. תגיד לי קצת עליך ועל צרפת. אתה יודע, אני מה שנקרא אלבר מימי, היה סופר ממוצא טוניסאי, שחי, היה תמיד דיבר, אולי הוא קבל פרס נובל הראשון, הצפון אפריקאי הראשון, אבל הוא דיבר על לז'ויף קולוניזה. אני בן הקולוניה הצרפתית. איפה נולדת? במקנס, עיר קטנה של רבנים. תגיד לי, השכן שלך ממול, איזו משפחה הזו הייתה? שאלה מצוינת, לא בטוח שאני זוכר. בטח שאתה זוכר. אני רק יודע שהרב הראשי של מקנס, הרב מסס, גר לידינו, אתה פותח חלון, אתה מפזר את התריסים, ואתה רואה שם איזה מקום של רבנות. דרעי, חיי דרעי גר דלת מולי,
או, לזה התכוונתי. אז לא ממול, ליד. ליד, ליד. אתה נסעת לנחם אותו או שלא הספקת? לא. אתה רוצה שניסע אחרי התוכנית? בבקשה. זה בבאר שבע, לדעת. או שאיפה אריה יושב? אני חושב שהוא יושב בבאר שבע. כי הרב דרי, זכרו לברכה, היה... כן, הרב יהודה דרי היה הרב הראשי. של באר שבע. של באר שבע. ואני חייב להגיד לך שהוא מסמל את השינוי שהתחולל בתרבות יהדות מרוקו, שהייתה מאוד צמודה לתנ"ך ולתורה ולכל מיני דברים כאלה, ובעצם הוא נדבק בדת היהודית עד הקצה. הרבה מרוקאים חיפשו להשתחרר מזה. הגיעו לצרפת, פתחו עולמות חדשים, וכבשו אגב עולמות חדשים, ועשו זה בהצלחה יוצאת דופן. אני רוצה שתדע, ניר ברנד, מסיר, שיהודי מרוקו עשו קפיצה נחשונית בחייהם כשעזבו את צרפת, הגיעו לצרפת וכמעט כבשו אותה. כשעזבו את מרוקו? עזבו את מרוקו. עברו לצרפת? עברו לצרפת. למשל, חברה שלנו, פרופסור אבא אילוז. למשל! נכון! המשפחה שלה, חלק ממנה... דוגמה מצוינת. חלק עברה לצרפת, חלק עברה לישראל. כן, נכון. נכון? נכון. ואבא אילוז, פרופסור, חברה מקסימה של שנינו, היא בת דודה של אשתו של שר הביטחון, קלודין גלנט. ברצינות, רק לא דין, אח אחד לקח את המשפחה לצרפת, יש הקוראים לצרפת, אני לא מבין למה, וחלק באו לישראל, נדמה לי שהם גרו ביוקנעם. יפה מאוד, יפה מאוד. אתה בקיא בפרטים האלה. מה זאת אומרת? זה המקצוע שלי, הפרטים האלה. וגם בעוד כל מיני דברים. היהודים עזבו את מרוקו, כי הגיע הזמן לעזוב. למה עזבו? השאלה מצוינת, נשאלת היום כותבים, למה המוסלמים שואלים, למה עזבתם? הרי מה היה רע לכם? נכון. והם לא הבינו שהיה בזה משהו, יסוד של להיבנות מחדש, בארץ אחרת, כיהודים. פחדו גם ההתערבבות, וגם מזה שאולי ייפגעו. והגיעו לצרפת, שפתחה להם את הדלתות, ויותר מזה, פתחה להם הכל. זה משהו, צריך לקחת דוגמה מצרפת, איך לוקחים את המהגרים והופכים אותם לבני בית. ולכן עד היום, 8 מיליון מהגרים, בסך הכל האווירה מצוינת, למעט כמה מקרים קיצוניים, אבל הצפון אפריקאים שכבשו את צרפת בעדינות ובשלום, הצליחו להשתלב. ויש שרי ממשלה, יש סופרים, יש משוררים, יש שחקנים, יש הכל. יש כעס אמנם על האינגליטה, הצרפתים, חוסר השוויון. חוסר השוויון, זה הבעיה מספר אחת של צרפת, לא האסלאם. באיזה מובן? יש פערים גדולים מדי. כלכליים? מה שהם קוראים, כן, לפרנס דומבה. אוקיי, צרפת של מטה. למט, לפרנס דור. של מעלה, כן. של מעלה, ובעצם בין שני העולמות האלה אין כמעט גשר שמגשר ביניהם. גם היום? גם היום. איפה האגליטה? אין, לכן בכל יום עצמאות אתה לוקח את האגליטה, אין מספיק. פחטרניטה, אין מספיק. אחווה. אין מספיק. ובעצם כל הערכים האלה שצרפת ירשה מהמייסדים שלה, אין מספיק. יש עושר גדול בצרפת, אבל הוא לא מתחלק כמו שצריך. אגב, גם אצלנו בישראל, אבל אצלנו יש הזדמנויות. יש בצרפת פחות הזדמנויות, ואתה מצפה שהמדינה תתערב. הם בכלל הצרפתים, שתדע ניר, אם אתה רוצה מודל סוציאליסטי, אתה מגיע לצרפת. מעורבות כמעט מלאה של המדינה. ותמיכה של המדינה. אולי אפילו יותר מדי. אולי יותר מדי. ויש להם מספיק כסף להכל? שאלה טובה, כי מקרון אמר לאחרונה, הנשיא מקרון, שהוא כמעט נסיך כזה מודרני, הוא אמר, on a pas assez d'argent. אין כסף. Pour soutenir tout le monde, כדי להחזיק את האנשים. ולכן זו שאלה, אם המדינה יש לה את המשאבים. אגב, אתה יכול להמשיך בצרפתית, זה כל כך יפה. באמת? אז תראה, הוא אמר, משר... קומפטריות. כן. אחי, היקרים. בני הזה. למודל קונה אדופטי. המודל שאימצנו. זה שפי פאטו פורטול מונד. לא מספיק בשביל כולם. יפודרי קונטרווי פלוס. ולכן הוא הציע, וגם קבע, שהפרישה לא תהיה בגיל 62. כמו שנדמה לי נשיאים קודם עשו את זה, אלא גיל 64. ולכן היום הוא הוסיף להם 2. הם כועסים כל כך. כי הצרפתי חי בשביל הווקנס, והווקנס האלה הוא מחכה להם כל החיים. והנה, הנשיא בהחלטה אישית,
מותר אפילו לו. אפילו לא באספה הלאומית. מה שקוראים פה, הצעת מחליטים, נכון, בדיוק, בעולם הצעת שלכם. בדיוק, הצעת מחליטים. שהממשלה מחליטה וזהו. הוסיף להם שנתיים. וואי. הם לא אוהבים את זה. לא. ומחכים שמלנשון. הבחירות האלה נתנו כוח. תכף אנחנו נדבר על זה, יש אפילו בקשה מאחת okay. הצופות. אשמח לשמוע את דברה של דניאל בן סימון לצרפת, על המצב הפוליטי כיום, וזה כותבת, רגע, זה כותבת רחל. דרך האייפד שלה, שרה אומרת לצערי לא מבינה את השפה, שרה עד סוף התוכנית את תדברי צרפתית, והינדה ירון אומרת, היהודים הצליחו להשתלב בצרפת, המוסלמים משתלטים ולא, ולא משתלבים. אני רוצה לשאול אותך, תן לי רגע את שני הספרים שלך שנמצאים פה, כי אנחנו, אני רוצה לגעת בהם, כי אתה קצת ראית דברים עוד קודם, ואנחנו כולנו נתקלים בהם עכשיו. אז הנה, אני מראה לכם, עוד לא נדבר עליהם, רק כפרומו, תראו את הספר הזה. המרוקאים. אתה מחסה את הכותרת. אוקיי. המרוקאים, דניאל בן סימון, וזה. עסקה אפלה בדרום. עכשיו תראו, אני קורא רק את מה ששמו כאן, אולי כאיזה סוג של עיצוב, אבל תראו כמה זה, אני לא אוהב את המילה, אבל אני אגיד אותה, מתכתב. עם מה שאתה... בדרום הארץ התרגלו לאותה ציפייה נצחית שמישהו מלמעלה יחלץ אותה מהמצוקה, יוציא אותה מהייאוש. המדינה איבדה בהם עניין. אם לא יתחולל שם שינוי גדול, זה יהיה אזור האסון של השנים הבאות. יגידו שזה בא בהפתעה. למרות כל העזרות על הזנחה והידרדרות, למרות הידיעה מה יש לעשות אחרת בנגב. איך זה כפרומו? זה בסדר? נכון שזה לא מדובר בדיוק על 7 באוקטובר, אבל מדובר על הפרג'יליות של הסביבה שנמצאת שם. מה קורה בצרפת? היו בחירות. ז'אן מרי לפן, לא ז'אן, אבא שלה, מרין לפן, הבת, זכתה ב-33%, על פניו כבשה את הפרלמנט, זה לא פרלמנט, זה נאסיונל אסמבלי, נכון? אסמבלי נאסיונל. נאסיונל. נכון, האספה הלאומית. יפה, שנמצאת שם ליד הסורבון. זה ביטוי שהיה אז בזמנו. נכון. אסמבלי נאסיונל, אספת העם. כן. שבועיים אחר כך, תספר לי אתה. והאמת היא שהתקדמה המפלגה החזית הלאומית, נוסדה על ידי אביה, ז'אן מרי לפן. מפלגה גזענית, אנטישמית, וימין קיצוני, של ימין קיצוני. ועם השנים התקדמה, התקדמה והתקדמה, ככל שהצרפתים איבדו אמון במדינה, הם פנו לימין הקיצוני. הימין הקיצוני קלט אותם, אחרי שאבא הלך, הבת סילקה אותו כמובן, זה נקרא רצח ממש? אב, כן, כן, כן. במיתולוגיה היוונית זה נקרא... העיף אותו מהמפלגה? כן, רצח אב, והרגעת אבא שלה. מטאפורית, הרגע אותו, והאמת היא שהיא הפגינה חושים פוליטיים יוצא דופן. היא בעצם אמרה לו, אתה פסה. האנטישמיות והגזענות כבר לא עובדות, לכן אני רוצה לשנות. והיא אימצה את הצרפתים היהודים, ואת המוסלמים, ולא את המוסלמים, סליחה, את היהודים, ובעצם הפכה אותם לחלק בלתי נפרד מהמשפחה החדשה שלה. היהודים נמשכו אליה, גם כך הם פחדו מהמוסלמים, והנה באה מרין לפן, האישה האיומה הזאת, ואמרה, אני קולטת אתכם. והם הצביעו בשבילה. וואו. ונתנו לה 33% בבחירות, אבל זה לא הספיק כדי לקבל את הרוב, כדי להרכיב ממשלה. והנה המפלגות האחרות בינתיים המשיכו, וצרפת התפצלה בין הימין הקיצוני לבין השמאל הקיצוני, והאמצע התרוקן. ולכן הדמוקרטיה הצרפתית בבעיה כל כך קשה. אתה רוצה קצה, לך לימין. אתה רוצה קצה, לך לאנטישמים, לך לזה, אבל משהו מעשי... אין להם בני גנץ. אין להם. בני גנץ. והיא לא קיבלה את הרוב הדרוש, ולכן 33% לא הספיקו לה, ובעצם היא חזרה לנקודת ההתחלה. הם עשו לה בלוק חוסם, נכון? נכון. והצרפתים בסיבוב הראשון שהוא היה קטלני מבחינתם של החזית הלאומית של הקיצונים, כי הצרפתים ראו מה יכול לקרות, והם מיד חזרו בהם והתחרטו וחזרו למפלגות הקודמות. תיקון, מה שקוראים בו בדיוק. ולכן מרין לפן נשארה ללא כלום, והיה לה כבר ראש ממשלה מוכן, כן. בן 28, וואלה, ולא, זה לא תפס.
מקום מינה ראש ממשלה לפני שהוא נפל, בחור יוצא מן הכלל, כן. בין 32 כבר, לא 28, 32, וגם הוא כשל. הוא לא, זה, זה כרגע אין ממשלה בצרפת, יש ממשלה קודמת. רגע, תמפה לי את זה שנייה. בצד ימין, או תגיד שזה ימין מבחינת הצופים, מרין לפן, עדיין נמצאת, יש לנו נוכחות בשפה הלאומית, נכון? בהחלט, בהחלט. בצד השמאלי. בצד השמאלי יש ז'אן-לוק מלנשון, שהוא התשובה. אתה יכול להגיד זה אלף פעמים מצידי. ז'אן-לוק מלנשון, זה שם סקסי, אגב, נכון? הוא לא סקסי. הוא לא סקסי, אבל בוטה... תכף נדבר בדיוק על הסקסיות של השפה הצרפתית. והצרפתית שלו, אתה יכול לשבת, אני אומר לך, אני באופן אישי, לא סובל אותו, פואטית? אבל אני יכול, כן, אני יכול להקשיב לו בלי סוף. כי הוא מביא את המילים שהכי עבודות. אתה צריך לדעת שהצרפתים מתלהבים מהשפה שלהם עד כדי הרצה. הם אוהבים את השפה, אז הם עושים פעם בשנה תחרות של הכתבה. מי שכותב בלי שגיאות, זוכה בפרס. וואו. וכי הם מוקסמים מהשפה. בעצמם. עדיין, עדיין. עדיין, מיטראן היה משתתף הנשיא מיטראן, היה משתתף בתחרות הזאת. כדי, ולא כולם, ודווקא זכו אנשים ממקומות נידחים, וזו שפה שניר שאי אפשר לשלוט בה, יש בה יותר מדי, יותר מדי. ולכן אתה הולך לאיבוד, אבל מי שזוכה, מי שכותב את המילים, הכי הרבה מילים נכונות, זוכה באיזה פרס, לא זוכר איך קוראים לו. האמת שעד היום אי אפשר לדעת, אלא אם כן נולדת עם זה ממש עם אימא, זכר ונקבה. נכון. אין, אין. אי אפשר לדעת. נגיד, ביסיקלט, אופניים, זכר ונקבה. אין, ביסיקלט, אין, אין. אבל שמעון פרס היה כישרון יוצא דופן. לשפה הזאת דווקא. מאיפה? הוא לא תפס אותה. לא? לא, לא הצליח. אבל הוא דיבר צרפתית. עם שגיאות, מה? יד שנייה או שלישית. ברצינות? כן, כן, כן. אתה הכרת אותו אישית, אתה כן, יודע. כן, והוא בלבל בזכה לנקבה בצורה שקשרת. לא עליי. נכון. אני מוכן לספר משהו די מביך. ספר. אבל הוא הגיע לצרפת. כן. והוא אמר, ובפני קהל של מאות, אם לא יותר, נתן נאום כראש ממשלת ישראל, אמרו לו, שמעון, דבר בצרפתית, נתרגם אותך. הוא אמר לו, אני רוצה בשפת המקור. דבר בעברית, נתרגם כן, אותך. כן, בעברית. ואמר... הכי חשוב בשבילנו, זה le paix dans le monde. Le paix dans le monde, זה השלום כביכול, אבל כשאתה אומר le ולא la, זכה ומבבה בצרה נקבה, זה בעצם הפלוץ. הוא הדבר הכי חשוב בעולם. עכשיו, הוא לא הבין למה כולם מתפקים מצחוק. Le paix dans le monde. הייתי מת מזה, זה לוקח את הגרנד מייזר. ואז הוא שאל את העוזר שלו, אביגיל, תגיד, מה אמרתי שזה, כאילו, זה בדיחה או משהו? אבל אתה טועה עוד אחת. ברור. אתה משנה את כל המשמעות. ולכן, עם כל אהבתו לצרפת, את השפה הוא לא צריך לתפוס עד הסוף. סעריב. רחל שואלת, כיצד מורכבת הממשלה בצרפת? כמונו. כמונו. קואליציה רוב של פרלמנטרי. מפלגות. רוב פרלמנטרי. כן, נכון? יש נשיא שהוא מעל, שהוא לא מחפש תפקיד כמו כולם, אבל... הנשיא ממנה ראש ממשלה, ראש הממשלה בעצם מרכיב את הקואליציה, והקואליציה הזאת מקבלת, כל אחד מקבל את המנה שלו. הבנתי. ארבעה נציגים, חמישה נציגים, ממשלה, אספה לאומית של 577 חברים. וואו. שזה הרבה מאוד. פה אנחנו מסתבכים עם 120. כן, 577. ובעצם הקואליציה... יש הסבר למספר הזה, זה בא מאיפשהו הרי, נכון? זה בא מאיזשהו מקום. כן. בחודש הבניה, את התוצאה. ביום העצמאות של רומניה. אבל זה מספר קדוש, ואני חייב לומר לך עוד משהו אופטימי. עד לפני 20-30 שנה, בקרב 577, לא היה בן של מהגרים אחד. כלומר, אני חוזר, יש 10 מיליון מהגרים, אבל אף אחד לא מצא את מקומו באספה הלאומית. שכשרצו להגיד שצרפת היא גזענית ולא נותנת, באו לאספה הלאומית, אומרים, רגע, אתם 577, איפה כל הזרים האלה? היום יש להם ייצוג יחסית קטן, אבל בכל זאת ייצוג כלשהו, ויש להם שרי ממשלה, צרפת מתעוררת לצורך לשלב את הזרים. יש פה שאלות. מי ממנה את הנשיא? קלמי ברק, ואומר, הנשיא נבחר בבחירות. נכון. נכון? יש כל כמה, 5 שנים או כמה? כל 5 שנים. 5 שנים. מקרון היה, הוא הנשיא מקרון הנבחר. מקרון היה קודם. מי הנשיא עכשיו?
מקרון. אוקיי, קודם מי היה? לא סרקוזי. לא. אולנד. אולנד. פרנסואה אולנד. שמים את הדלת בסוף? כן. כי זה סיום היסטורי לגבי צרפתית. כן, כן. יש לך שבע אותיות במילה, אתה מבטא שתיים. פרנסואה אולנד היה נשיא צרפת במקרה. לפני מקרון? הוא נבחר לפני מקרון, ואני חייב לומר לך שהוא נועד, מישהו אחר נועד לתפקיד הזה, מי שהיה שר האוצר של צרפת, ששהה במלון בניו יורק יותר זמן ממה שצריך. זה סטראוס, נכון? שטרוס-קאן. איך? דומיניק, תקשיב טוב לשם. דומיניק שטראוס-קאן, נכון? דומיניק שטראוס-קאן. נכון. שהיה בבנק העולמי, נכון? כן, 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 כן. והיה פרומיננט וככה. הכל. ואז מי שישים אותו על הטרדה מינית. וכשהוא נסע לתפקיד הזה, אמר לו סרקוזי, האיש שמינה אותו, כדי להיפטר ממנו, אמר לו דומיניק, אתה תוכל להיות נשיא של ה-IMF הכי טוב בעולם. רק תשמור. International Monetary Fund, קרן המטבע הלאומית. רק תשמור את המכנסיים למעלה. כי הוא היה ידוע כמי שמשתולל. הוא לא שמר אותם. ביום האחרון הוא הוריד אותם. וביום האחרון צרפת... אם אתם חשבתם שאתם הולכים לשמוע תוכנית על צרפת, בלי, כאלה דברים, אתם לא באהבה... לא, אבל זה חלק מההווי הצרפתי. כותבת פה יוחי נחמני, תודה לסיפורה ולהסברה, והנהירים של דניאל בן סימון, כיף להקשיב לו. תודה רבה. אני רוצה משהו לנגן. בבקשה. ואחרי זה, אולי אפילו לשיר. כי יש פה מלא שירים, יש פה כל כך הרבה, יש לנו תוכנית לשש שעות, אבל אנחנו נעשה רק שלוש שעות היום. אני רוצה ככה. לדבר על הטריקולור אפשר וכך, אבל אני רוצה, קודם כל חידה, בסדר? גבירותיי ורבותיי, ההמנון הצרפתי, נכון? אפשר לדבר על ההמנון הצרפתי, קוראים לו מרסייז, נכון? הוא מאוד אלים, נכון? Les enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé, נכון? יום הניצחון, היום התהילה, התהילה הגיע. כן, ושם יש מאוד מאוד אלים, למה קוראים לו מרסייז? בכיוון שהוא נולד קודם כל במרסי. נכון. ובכלל גם הרפובליקה הצרפתית, הרוסית, השתמשה בו. ובכלל כל אירופה הייתה משוגעת על להיות צרפתיים. לפני שאתה... מלחמה ושלום, איך קוראים לדמויות שם? פייר, קטוזוב, לנטשה וככה. והפולנים כולם חושבים שהם צרפתיים, והרומנים, בטח חושבים שהם צרפתיים. אבל שתדע שהצרפתיים הם לא עדינים במיוחד. כשמדובר בניהול הקולוניות שלהם, הם היו אכזרים מכל אדם. באלג'יריה הם השאירו חורבן. כמעט מיליון איש ששילמו בחיים עד היום. מה זה פיינואר? למה הם קראו פיינואר? כי בעצם אלה שהיו באלג'יריה, הצרפתים שחיו באלג'יריה תחת הגיבוש הצרפתי, תחת הפרוטקטורה, קראו להם פיינואר, כלומר הצרפתים שחיו באלג'יריה. הבנתי. אז הרגליים השחורות, כי זה מלוכלך כזה. איזה גזענים. אתה אמרת שהם עדינים, אתה אמרת שהם עדינים. אז המרסייז, טו, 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 אני יכול לנגן, אבל חווה, יש לי כל כך... אוקיי, מצוין, מצוין, אוקיי. צריך לעמוד. וכולי וכולי. אבל בואו נשאר, חידה קטנה, כי יש לנו עוד מעט חידון. באילו שתי יצירות מוכרות, משולב ההמנון הצרפתי. וואו. זה קל. או, כבר, בילה דיאמנט אומרת צ'ייקובסקי, 1812. ממש טיטוט, טו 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 טו. אלה הצופים שלך? כן, אתה מבין? מכל הכבוד לך. אמרתי לך, זה קהל מצוין. כן, כן, כן. אז צ'ייקובסקי 1812, כמובן על הכישלון של נפוליאון בצרפת. ואיזה עוד, איפה יש ציטוט? של טה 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 טה. אם אני אמשיך אני אגלה את התשובה. אני אתן לצופים. אספור חמש למטה. חמש, ארבע. שיר ידוע, מוכר מאוד, של להקה, ארבעה חבר'ה. בריטים. הביטלס, הביטלס. כן, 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 כן. לב, לב, לב. יפה, חיפושיות, ביטלס אמי, ליברפול, נאחל... מי אתה רוצה שינצח הערב? ככה מאמר מוסגר, ספרד, אנגליה? מי, בעד מי אתה? אנגליה.
אנגליה? כן. ברצינות? תשמע, הצרפתים, הספרדים הרבה יותר טובים. הרבה יותר טובים, אבל זה, אתה, ההדה לא באה בעקבות היכולת, היא באה מכל מיני, מרגשות אחרים. כן. טוב, אני רוצה לנגן לך משהו שהוא קצת טריסט. אוקיי? המנגינה יפהפייה. אז נבור שר את זה במקור. כסת טריסט וניז. כן, לא את זה, זה גם שיר נהדר. קומיל דיזה. אתה מכיר? יוסי בנאי גם תרגם גם את זה לצרפתית, לעברית. יצירת מופת. נכון? מה הסיפור שם, תגיד לי אתה? תשמע, על בחור צעיר. J'habite seul avec maman dans un très vieil appartement rue Saint-Lazare. עד כאן אני יודע. עד כאן, מצוין. אני חי לבד עם אמא, בדירה ישנה. ברחוב סן-לזאר. בדיוק. פרי. ואני לא כמו כולם. נכון. Je suis... אני עדין. כן. אני אוהב דברים אחרים מאשר כן. חברים שלי. כן. אני אוהב את אלה שמתלבשים כגברים. כן. ואני בסוף הוא מגיע לזה שהוא, je suis un homo. כן. אני הומו. כן. ותרגם את זה, יוסי בנאי, אני מתרומם, כך הם כך אומרים. ככה הוא אמר? כן. כל מה שאזנבור שר, אותי הוא נורא מרגש. הוא יכול לשיר פרסומת. מהגר, כן, נכון? מהגר. מאיפה הוא תזכיר לי? הרוח. ארמני, נכון? ארמני. ארמני. ונורא מרגש אותי. אני מקווה שגם אותך. זה שיר מופלא, אגב. זה שיר... הזמן שלנו טס, אתה יודע? וואו. כן. תשמע. יש לנו עוד הרבה תוכניות בה? יש לנו... עד ארבע אנחנו נסיים. אוקיי. עד ארבע אנחנו נסיים. אגב, אתה יודע שירד גשם בחיפה היום? לא. ירד גשם בחיפה היום, ואני מסתכל על אירועי השבוע, בכלל, אירועי השבוע שעבר, היה דוח על קיבוץ בערי, כואב, לא יודע אם אפשר לעשות, לא יודע אם צדק, אפילו לספר את כל הסיפור, כי כל דבר זה, זה לגעת בפצע פתוח, וזה קיבוץ בערי, יש שם הכל, יש שם אלומים ואין הבשור, וכפר עזה, ו... ומגן ורעים וסעד ויש כאלה שנפגעו פחות, יש כאלה יותר. נדמה לי שלסעד הם לא נכנסו, גם הלומים, כיתת הקולנוע צריך להדוף אותם, אבל אנחנו מכירים. זה רק מתחיל. זה פרק נוראי. צריך להיות חזקים. בתולדות העם הזה. אני רוצה לשאול אותך. בבקשה. לאור, ורק אנחנו נשמע קטע מאוד מאוד יפה שעשינו פה לא מזמן, עם זמרת נהדרת, אולי אתה מכיר אותה. נתחיל מזה. עסקה אפלה בדרום. אני קראתי את זה.
זה ספר מצוין. תודה. מעניין מאוד. תודה. וגם כדרכך, איפה אני ראיתי אותך פעם ראשונה? בתחילת הקסאמים בסדרות. לא יודע בשביל איזה עיתון עבדת, אז אם זה היה הארץ או דבר. אני עמדתי ליד החינוך שם, כי עזרתי לחינוך, וראיתי אותך, אז ראש העיר אלי מויאל. אתה עמדת לידו עם פנקס, ואתה שאלת אותו, בתוך כל הצבע אדום, אתה עמדת ורשמת ולא ויתרת לו, מהשטח, לא מאיזה טלפון. אמרתי, מי זה, מי זה האיש הזה? לימים נפגשנו בגלי צהל וכך, מה זה עסקה אפלה בדרום? שבעצם הסיפור של הדרום כן. הוא לא דבר שאפשר לראות אותו בעיניים אובייקטיביות. יש משהו שהביא אותם, את התושבים, לתלות הזאת. במדינה יש תלות גדולה בכל מיני, מה שאין בתל אביב או בצפון תל אביב, ונדמה לי שהעסקה האפלה היא, אנחנו ניתן לכם כל מיני סובסידיות, ניתן לכם... רגע, קח את זה קצת קודם. איך האנשים האלה הגיעו לדרום? אגב, באר שבע, ולא בדיוק, אוקיי? הם הגיעו יחד עם העליות הגדולות. כן. העלייה הגדולה מצפון אפריקה סיפקה את הכי הרבה תושבים לדרום. הדרום לא היה מפותח. הבן גוריון דיבר על חזון הדרום, אבל לא נמשכו, לא נמשכו, ישראלים לא נמשכו, ואני רוצה שתדע שב-48, נדמה לי ש-48% מהישראלים חיו במרכז הארץ. הדרום היה ריק. אף אחד לא רצה להגיע לשם. זאת אומרת, החזון לא חדר לליבם של הישראלים, ודווקא העולים החדשים, שלא הייתה להם אפשרות להתנגד, נשלחו לדרום, הקימו קהילות, סדרות, אופקים, וכל מיני מקומות, שאין בהם הרבה, והם... מה זאת אומרת אין בהם הרבה? אין בהם ממש, לא הייתה תשתית, לא הייתה תשתית, לא הייתה מקומות עבודה. אתה לא יכול להצליח שם. אני אומר את זה בצער כל כך גדול. עשיתי את הרבה שנים בטיולים בדרום, וראית כשיש ייאוש במקום מסוים, הוא גורם לתושבים להתייאש. כלומר, אין עצים שפורחים או פרחים או משהו שנותנים, שעוזרים לאחרים. אני למשל, אני אתן לך דוגמה. באחת הפעמים, כשהייתי חבר כנסת, אהוד ברק הזמין אותנו לנתיבות, אני חושב, או לסדרות. כי אחד מחברי המפלגה, הבן שלו מסיים קורס טייס. וזה היה אירוע. בכל זאת, הצבא גדול, כבר פה הכל גדול. אבל באותה עיר פיתוח, יצא טייס, סיים קורס טייס, ועשו חגיגה ענקית. והיינו באירוע הזה, כל חברי מפלגת העבודה, ואתה צריך להבין את המשמעות כשיוצא... אז שוב, היום זה כבר עניין, הבן של החבר שלי שנולד במרוקו, בעיר ברברית, הוא מפקד תל נוף. זאת אומרת, הדברים התפתחו מאז, אבל אז, בשנות ה-80, תחילת שנות ה-80, כל מי שסיים קורס טייס, ואהוד ברק רצה לתת לו את הזה, קראו לו פרץ, שמשפחה על האיש, לא אמיר פרץ, ואתה אומר, כשיוצא טייס, הבניין משתנה, השכונה משתנה, הרחוב משתנה, המשפחה מקבלת שדרוג, ואז היא מאפשרת לילדים הקטנים, שאומרים, רגע, אם הוא יצליח, למה אני לא? ואז זה משכפל את עצמו, האמביציה הופכת להיות בעצם נחלת הכלל. בטח. אתה מבין את זה, ברור. כן? כי לא היו. לא היו מודלים לחיקוי. ולכן מודל לחיקוי, ניר זה הדבר הכי חשוב. כשיש לאדם אפשר להתעלות, הוא יצליח. כשאין לו איפה, לא יצליח. אתה מדבר עם מישהו שנולד באר שבע בשכונה ד' ו... שכונה ד'. כן. בתיכון הגיע מישהו שנשלח אישית על ידי בן גוריון מתל אביב ללמד מוזיקה בבאר שבע, והוא שינה את חיי, דיברתי עליו לא פעם בתוכנית. בבקשה. אתה צודק, והמילה, מילת המפתח פה היא השראה. האם יש לך אל מישהו להסתכל, לא משנה איפה אתה נמצא בסולם החברתי, מישהו להסתכל אליו, לשאוף ולהגיד ככה אני רוצה או דומה. אבל ספר לי רגע על הילד דני בן סימון במקנס, למדת באליאנס, דיברנו על זה, חליפה שלושה חלקים. נכון. בבית ספר, בארוחת הצהריים. אקול נורמל. אקול נורמל. שנקרא אקול נורמל לבראי, אקול נורמל לבראי, כשאתה בא, זה מעבדה כמעט אנושית. כן. כשאתה נכנס לעולם אחר, מתקבלים 80 תלמידים בשנה. כן. בתחרות ארצית. ונדמה לי שיצאתי מקום 17. לא. ונכנסתי, וזה עולם אחר. בתוך מרוקו, אתה רואה תופעות שלו, אתה לא רואה בעיר הרגילה.
קודם כל ההפסקות, המוזיקה הקלאסית. קלאסית. שלא ידענו עליה. אתה... מה, קלאסית כבדה או קלאסית כבדה, קלה? כבדה וכל או... מיני, לא, דברים מוכרים, כל מיני סימפוניות שהן קלות לזה. ואתה מדבר צרפתית עם כולם. ואתה... הצרפתית, ההורים דיברו? דיברו צרפתית, כן. שניהם? כן. כל האחים? אני חושב שכן. אחיך נפתלי, נכון? כן. ואחיך קוקו? אתה מכיר אותו. מה זאת אומרת? לשמחתי מהצד החברתי, לא מהצד המקצועי שלו, כי היה שוטר מעולל. נכון, כן. נכון, נכון. קוקו היה... מה? הוא היה כבר, כלומר, הוא לא הספיק כל בין כך... בין הזיקונים. כן, הוא לא זה. אז הוא קצת יודע צרפתית, אבל נחשפנו לעולם צרפתי חדש, שהכין אותנו כגשר לקראת ההגירה לצרפת. כי כל יהודי נועד לצרפת. להגר. כן. חכה שנייה, עצור פה שנייה אחת, כי אני רוצה לקרוא ככה. קודם כל אומרת, שרה, אתמול טיילנו עם חברים בבאר שבע ובדרום, העיר היום פורחת. היא עוד אומרת, מעבר לכך, גם לעיירות פיתוח נשלחו עולים, על כך פחות מדברים, מעניין למה. שרה, לדעתי, גרה בנוף הגליל, לשעבר נצרת עילית. נשלחו גם לעיירות פיתוח בצפון, לכך היא התכוונה. וכותבת רות טוויטו. אומרת ככה. מי שלנו. לא. אנחנו יוצאי אלג'יר. כן, כן. כן. צפון אפריקה. צפון אפריקה. הנכד של דודתי עליה השלום, טייס קרב. הנה, בבקשה. גאווה למשפחה, משפחת בן שושן. הוא שאמרנו. אוקיי. תשוברה. מבית שמש, הבן של הבן דוד של אבי עליו השלום, כבר תכף מזמינים אותנו לחתונה או לבר מצווה, אני מקווה. משפחת ביטן. בבקשה. מהדרום, גד ביטן, טייס חיל האוויר. האבא, אתה מכיר? לא. האבא שם דבר בדרום, יש לו שדות חיטה למען מדינת ישראל. לא. יפה? אבל קיבלת פה את המחשה שבעצם... עכשיו רגע, קח אותי רגע אל הילד דניאל בן סימון, עם החליפה שלושה חלקים, כן. עם אז... ההכנה לצרפת, על האונייה ל... לישראל. לישראל. לא, לא, לא אונייה לישראל, אבל קיבלתי לבית ספר הזה, ובעצם נפרדתי עם ההורים, כי זו פנימייה. לראשונה... אמרתי שלום להורים שלי. איפה? בית ספר אליאנס הזה? בקזבלנקה. בקזבלנקה, לא במקנס, מה המרחק הפיזי? מרחק זה 350 קילומטר. וואו. ולא ראיתי... ולא משהו שקופצים לבקר. לא, לא, וניתקתי, וזה המשבר הראשון, הפרידה מההורים. אבל שוב, זה מאלץ אותך להמציא עולם חדש. בטח. ואנשים, והייתה, זה בית ספר עם יוקרתי, ככה אמרו, יוקרתי, ו... והייתי שם כמה שנים, 4 שנים נדמה לי, ומשם בעצם הגרתי לארץ. אני כמעט אמרתי, עליתי. מה גרם לך לעלות לארץ? היית מוכן לצרפת, ללמוד וללמד לא, בסורבון, כן, ולעבוד לא בלמונד? זה נשמע רוצה... קצת פרוזאי, אם אתה מוכן שאני אספר לך. בטח. הגיע לנו שליח ציונות. אוקיי. השליחים מדי פעם נכנסו okay. לכיתה. כן. Okay. כדי לספר לנו על ישראל. ואז לקחו כמה תלמידים, 10 תלמידים, שהם מועמדים. להגר, כן. לעלות. לישראל. לישראל. רגע, אבל צרפת. כולם נסעו לצרפת. כן. אני מדבר על אלה שנשארו כדי, כדי לעלות לישראל. אוקיי. צרפת הייתה המקום הטבעי. אוקיי. ואני פתאום נזכר שאני מדבר עם הרבה עם הידיים. אני צריך לדכא את היצר הזה. גם אני, אולי גם אני מרוקאי. אולי אני מרוקאי, אני גם אבד, נכון? אני מדבר המון עם הידיים בתוכנית. לא, לא, אמיתך, אני חייב לגמל. שכל הטעם הגסטרונומי שלי הוא מרוקאי. כן? אני אוהב חריף, אני אוהב מטבוחה ומשויה. צריכים לבדוק את השורשים שלך. נכון, אפשר ללכת לבית התפוצות. אבל בא אחד המדריכים והוא אמר, נתנו הרצאה לישראל, ובאחד המשפטים לקראת הסוף הוא אמר, וכמובן, בנים ובנות שמגיעים לקיבוץ, מתרחצים יחד. הוא דיבר צרפתית אגב, נכון? ישר. אנשי מוסד. ברור. שהתחפשו לשליחי עלייה. יש מצב שהראו לכם גם סרטונים כאלה? כן, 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 כן. על הקיבוצים, על הבריכות, שחייה, הכל אידילי מאוד, תפוזים. אני ראיתי את קיבוץ עין גב, נשבתי אחרי קיבוץ עין גב. שאלתי את המדריך או השליח העלייה, מסיור, איפה זה? הוא אמר לי, סיון ישראל. אמרתי לו, שוויין. כמעט רצה בעירום. אמרתי, איפה? עכשיו היינו כל כך עם חליפות, 3 חלקים. אנחנו פחדנו לחשוף אפילו פיסה אחת של זה. זה לא, רק אם היית הולך לבריכה הציבורית. אבל בבית ספר, הייתה שמרני מאוד. לכן כשהוא הראה לנו את הבריכה, המשותפת, אמרתי, הגעתי לגן עדן. ליברטה. ליברטה.
ושאלתי, פודם, מר ישראל אומר, אני בא. ככה הגעתי, בלי לדעת הרבה, בלי זה. השאר מסופר בספר, אבל עלייה... הספר הזה. הזה, כן. ואתה רואה... תכף אנחנו נרחיב לה, ואני רוצה שנעשה פאוזה קטנטונת, כי אנחנו רוצים לזה. אני כבר מודיע, התוכנית היום תהיה... אנחנו מוסיפים לה עוד קצת. ולפני שנגיע לזה, אני רוצה... המזוודות. אני רוצה שנגיע לשיר, הפסקונת. בבקשה. שיר שביצענו פה לא מזמן, אז אמרת הנהדרת עדן הולנד, לפי דעתי זה במקור זה הולנד, אוקיי? נדמה לי זה ברסנס. אוקיי. נדמה לי בעברית זה יוסי בנאי ואילנה רובינה, נכון? מכיר, נכון? בהחלט. וזה הגבירה בחום. הגבירה בחום, כן. אני חושב שגם הביצוע שלנו נהדר. קבלו. ויש לי בקשה. בטח, מה שתרצה. אני כל כך אוהב את השיר הזה, שאני מבקש רשות לשיר אותו יחד איתך. בשמחה בסדר? גדולה. בסדר? בשמחה גדולה. נראה אם אני אוכל לעמוד ברמה, וגם אם לא, הצופים שלנו יסלחו לי, ואת בטח, נעשה ככה, בית, בסדר? כי זה גם מחולק... אתה רוצה לספר לצופים מה זה יהיה? תספרי את. אני... הגבירה בחום. אז אני מאוד אוהבת את הזמרת ברברה, זמרת מדהימה, צרפתייה, ו... והשיר הזה נולד, ברברה ומוסתקי, כשיר מאוד מאוד רומנטי, מילים כמעט מאוד אינטימיות של זוג, ואז הוא קיבל אדפטציה בארץ של יוסי בנאי הגדול, והמילים בעברית הן מאוד תמימות, הן כמעט כמו מין בין שיר ילדים לשיר אהבה תמים כזה, והשילוב הזה הוא מקסים, אז אנחנו ניקח קצת מזה וקצת מזה, אני אשיר גם בעברית וגם לקראת הסוף בצרפתית, ותצטרף אליי. ויש פה כמעט משהו קצת רומנטי, אבל תזכרו שהיא הבת של החבר הכי טוב שלי. בסדר? אז הנה, הגבירה בחום. לה זו הגבירה בחום, זו בצללים, לה כתבתי ביום גשום, כמה מילים, אם אי פעם תשמע אותן, בטח תדע, כי זה שיר אהבה קטן, רק לי ולה. זו אני הגבירה בחום, זו התמירה. כן, אני הגבירה בחום, זו ששמע, ולאור לבנה צחה, בלילה קר, כי הולכת אחרי קולך וקול הגיטר. לי ילד ישקיל היום את אפרונו, ומתוך הגיטר פתאום רסול ודו, הניגון מעצמו פרח כמו משורר, כל השיר בראשי צמח שב וחוזר. כן, ילד אישי לך את אפרונו, ומתוך הגיטר שלך רסול ודו, ניגון מעצמו פרח כמו משורר, כל השיר בראשך צמח שב וחוזר. לך עשיתי בגדי קלה, כך ממילים, ומכנף ערפילית קלה, אור וטללים, ומיטה לך הצעתי גם, חיי אלוהי, שיהיה לך גם טוב וחם בין זורותיי. זו אני הגבירה בחום, עם בגד כתיפה, כשלאור לבנה קסום בקרבה, ומעבר מילים בשיר אופק רחב, כשלילה צלול בהיר באה עכשיו. לא, זו הגבירה בחום, זו בצללים, לה לאור לבנה קסום, כמה מילים, אין יודעתי כי אם תשמע, בטח תדע, כי השיר הוא רק לי ולה, שיר אהבה. Bonjour Nir,
Je suis la dame brune. J'ai tant marché, c'est moi. Bonjour, je suis la dame brune. Je t'ai trouvé. Fais-moi place au creux de ton lit. Je serai bien, bien au chaud et bien à l'abri entre tes mains. La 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 la. בראבו, איזה יופי. עדן הולנד קוראים לה. הולנד, הולנד כמו הולנד? כן. אולי פרנסואה או בן יוד. או פרנסואז. פרנסואז. עוד שלושה דברים לסיום, בסדר? לפני שנגיע לזה, נעשה ככה. שאלה, זה ושיר סיום. והתייעצתי עם דניאל איזה מהשירים, כי יש פה, אמרת לכם, תוכנית לשבע שעות, נדמה לי שבחרנו יפה לסיום. למה המבטא הצרפתי הוא כל כך סקסי? אני אתן לך דוגמה לפני שאתה עונה לי. ישנו השיר לתי אינדיאן. לתי אינדיאן. הקיץ האינדיאני. הוא מתחיל ככה, אנחנו נגיד כזה. מה הוא אומר שם בהתחלה? תשא. מה זה תשא? את יודעת. את יודעת. זה נשמע כמו תתבשתי. למי שלא, תשוסי. ואז אמרה, ג'או, און עירה, או תיוודרה, כאן תיוודרה, אירון סמרה אנקור. אירון סמרה אנקור. תול המור כל אבי. אוי, ידעתי את זה. תול אבי, סורה פריה סמטה, או קולור, de l'été indien. Coula la la la. Là c'est quoi carte sexy et tsarfatit. Là j'ai même fromage. יש לך הסבר לזה? האמת היא שזה מתפרץ מתוך התרבות שלהם. כן. ואתה שומע את השפה ואתה נשבע ואתה מוקסם וזה אירוטי, זה סקסי, זה רציני גם. זה גם וולטר כתב בצרפתית. בודלר, בודלר, כולם, זה עולם. ואני לא יודע מה נתן השפה הזו, האטימולוגיה שלה, והצלילים האלה. אני לא יודע, אני גדלתי בתוך זה, באתי לארץ, ולמדתי בארצות הברית, עשיתי תואר שני שם, אמרו לי, מיסטר בן סיימן, we love, speak more, אנחנו מעדיפים שתיתן לנו הרצאה על הנושא, על החומר, במקום לכתוב את זה. ניתן לך את התואר, את התזה. We like the accent. עכשיו תקשיב. אנחנו אוהבים את זה, הבנתי בפעם הראשונה. אני אוהב אותך עוד לפני שנפגשנו, בסדר? והנה, הני רפנר פה קולעת לדעת כאילו גדול, בוקר נפלא, מעניין, מעשיר, נעים לאוזניים. תודה לך, אול דניאל בן סימון. מקווה שיבוא שוב להתארח בתוכנית. עכשיו תשמע מה שאני הולך לספר לך ולצופים, דבר לא הגון שעשיתי. בסדר? אוקיי. אילן הייתה בחול, הייתי אני ובני האמצעי פה. יום שישי בערב. אמרנו, נצא לאכול יחד. אמרנו, לא תהיה בעיה למצוא מסעדה בתל אביב. אנחנו יוצאים אפיה ברגל, למצוא מסעדה. אוקיי, פה אין מקום, ואין מקום, ואין מקום. אחר כך שעה מסתובבים, מגיעים למסעדה, שאני לא אגיד את שמה פה, תור של 60 מטר. אני אומר לבני, עכשיו מדברים רק אנגלית. הגענו למערכת ואמרנו לה, לפני שאני מגיע, לא יודע מה עבר לי בראש, שנדבר אנגלית במבטא צרפתי. וואו. אם אתה רוצה לדעת מה המבטא הכי סקסי באמת, זה אנגלית מדוברת מבטא צרפתי. אנחנו מגיעים, אמר, בונסואר, my name is Jean Bernard, I would like to have dinner here with my son, and we don't mind sitting at the bar. זאת אומרת, לא לקחנו מקום של אף אחד שחיכו לשולחנות, אמרו מסית דבר. אם היית אומרת זה בעברית, היית אומרת לי, אדוני, סוף התור. אמרה, please wait a minute.
נכנסה, 20 שניות היא אמרה, please follow me, על הבר, הקטע הוא, שמכיוון שישבנו ממש ליד הטבחים וככה הלאה, היינו צריכים לדבר כל הזמן בצרפתית. עוד דבר, ואני מרגיש כמו סוכן רדום כזה, יש להם את הטלפון שלי, וקורה שאנחנו הולכים לשם לאכול עוד פעם, היא מצלצלת אליי, ואומר, ז'אן ברנארד, אני כמו איש מוסד כזה, מרגל כזה רדום, שצריך מיד להיזכר בשם הקוד, שם ההפעלה שלו. אז הנה, I came clean. סיפור נהדר, סיפור נכון? נהדר. סיפור נהדר. אבל אין מבטא, המבטא, כן. אנגלית, במבטא צרפתי, will get you anywhere. אבסולוטלי, ושתדע שנסעתי עם הבת שלי לפריז, אחר נכנסנו למצדה. אני מקווה שאתם סולחים לי על זה. כן, גם זה. כי עד עכשיו אמרת, הוא בחור טוב, הוא בחור הגון. נכנסנו למסעדה, ביתי ואני, וכשיצאנו, המלצרית אמרה, מרסי מדאם, ספוט אין פליזיר, הבינטות, הבת שלי נשבטה, מאז לא השלחרה מזה. שקראו לה מדאם. שקראו, לא, שדיברו איתה, נפרדו מנה בצורה כזו. הפרידה. פרידות הצרפתיות הן יצירת מופת. ולכן, והיא לא השתחררה מזה, ואני יכול הייתי מדבר איתה, והם, היא לא, זה עברו שנים, והיא זוכרת את הפרידות. מרסי מדאם, מרסי מסיור, מרסי סא, מרסי סא, אביינטו, אתרי ביינטו. אתרי ביינטו? Right. זה גם גוף שלישי, אתה יודע, כל הוו, כל הוו. אתרי ביינטו, שתדע, שמאוד מאוד נהניתי. הוצאת ממני את זה, אין לי מושג למה, אבל אולי נגיעה הצרפתית, אולי אתה, אולי כל מיני... הצופים. הצופים, כמו, אני לא רואה אותם. אתה רואה כמה נוכחים בשיחה. אבל זה פשוט, זו תחושה יוצאת דופן. אני רוצה שתגיד לי במהירות, לפני שיר הסיום, אתה עבדת על זה שנים, עכשיו אני אומר לך, בוא תגיד לי במהירות, סליחה, זה לא פייר. מה אני צריך להבין מזה? זה סיפור על ידך לארץ, אבל יש פה מעבר לכל, מכיוון שאתה עיתונאי מבריק כזה, כל מיני הבחנות, אוקיי? מה אתה יכול להגיד לי, לשלוט מכאן על מצבנו הפוליטי או הסוציו-פוליטי בארץ נכון להיום? תשמע, אני כותב פה על יוצא מרוקו, שהיא העדה הכי לא מפונחת בארץ. למה? לא מובנת. למה? בגלל שיש דעות לכאן ולכאן. שאני שומע הרבה פעמים שהקבוצה הזאת עלתה, ולא תרמה כפי שקבוצות אחרות תרמו. וזה מאוד כואב לי, כי זה לא נכון. אבל היא לא מובנת. אמרתי, היא לא מפוענחת, היא לא מובנת. היא מחפשת עדיין תחושת שייכות. שלא הגיעה עדיין. ברגע שהיא תרגיש בבית בישראל, אנחנו בפרק חדש. כי יש... זה קצת כאילו, זאת אומרת, באיזה שנה אתה הגעת לארץ? 70. והיו אנשים שהגיעו קודם, נדע לעליות ב-50. כולם הגיעו קודם. ב-56. כן, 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 הגיעו קודם. איך עוד לא בארץ? ואיך, נגיד, אני מתפתה לשאול אותך לדרך, האם ההצבעה שלהם, נכון להיום, היא עדיין מחאה? אתה מאלץ אותי לומר משהו שכתבתי לפני שבועיים שלושה בעיתון הארץ. תגיד לי. רשימה על עמוד שלם, על למה הם שותקים לו. אוקיי. הכוונה היא יוצא מרוקו, למה הם שותקים לנתניהו. אוקיי. למה כאילו הם לא מאתגרים אותו. אוקיי. בנושאים מסוימים, יש איזו תחושה שהם משועבדים לו, אוהבים אותו, מעריצים אותו, ורוצים רק אותו. אוקיי. ואני אומר שהייתה, יכלה להיות בחירה נוספת. אנשים אחרים, ולא הצלחתי לשכנע אף אחד. אוקיי. כלומר, הם אוהבים אותו. מה הסבר? הוא מייצר... הקדשת ספר שלם לכתוב על ה... כן, כן. ואני אומר לך, אני... אתה מציב אותי לקראת הסוף, במצב לא נעים, אבל באהבה, באהבה. באהבה, באהבה, אבל... אבל ה... אתה רואה, גם אני לא יכול לדבר על העדה שלי, אבל הם לא נכנסו לגמרי לסיסטם הישראלי, והם עדיין מחפשים את עצמם, יש בעלי תפקידים, יש הכל, אבל נדמה לי שחלקם עוד לא מרגישים בבית. והיעדר תחושת הביתיות הזאת, היא באוחריהם, באוחרי המדינה. כי הפסדנו הרבה מאוד מדענים, הרבה מאוד אנשי צבא, הרבה מאוד אנשי דת, ומשהו עם העדה הזאת, עדה חסרת מנוחה, חסרת מנוח, כי היא מרגישה שלא קיבלה את מה שמגיע לה, ומגיע לה יותר.
אני אומר לך, אני מרוקאי פטריוט. אמרת, אני מרוקאי. מרוקאי, כן. כמה שנים אתה בארץ? הרבה מאוד שנים. זה לא יעזוב אותי אף פעם. באמת? אף פעם. אני, המבטא שלי כמו המבטא שלי שדבוק לחיקי, המבטא הצרפתי הזה, כי זה שפת האם שלי. הוא ילווה אותי עד סוף ימי. אני לא יכול לזייף. אני לא יכול לאמץ מבטא חדש. כי אתה נולד עם זה והולך עם זה עד הסוף. גם המרוקאיות זה משהו מטען שאתה הולך איתו. אתה יכול לשפר אותו, אתה לא יכול להיפטר ממנו. שלא תפספס את מה שכותבים. תודה רבה על בוקר נפלא, מקווה שימשיך ככה, אומרת אורה. תודה רבה על בוקר נעים. פעם ראשונה שלי במפגש. א', וולקאם, ב', עכשיו באים? אנחנו כאן כל יום ראשון 10:30, לחפציבה שכתבה קודם שהיא לא קיבלה הודעה, ירושלים לא קיבלו, אנחנו כאן כל יום ב-10:30, ראשון ב-10:30, אותו לינק, אתם לא צריכים לקבל שום הזמנה מיוחד, דעו לכם, 10:30, הלינק שהשתמשתם בו היום, והסיסמה היא תמיד, 1, 2, 3, 4, 5, אני תמיד כאן, אני תמיד כאן. יש לי הרגשה שאני אפילו אעבור לגור כאן. בסדר? אז זה לחפצי ברק שתדעי לך. כותבת קלמי ברק, מרסי בוקו, ספט, ספוט, אמפלזיר, איך הוא? אז היא כתבה נכון. מרים קופר, תודה רבה. ניר, גם דניאל בן סימן, לתוכנית היפה, תודה רבה. מלי אומרת, כי הם מתייחסים אליי כמו אל בבא סאלי. שבוע טוב ומבורך, ותודה על תוכנית נהדרת. מרסי, אורבואר, הינדה ירון אומרת, וואי, זה מסתיים, איזה יופי. שרה אומרת, הכל עניין של הרגשה, אם הרגשות לא מתווכחים, חבל מאוד שעניין הכיפוח באוויר. אולי אם נשרוד עוד 200 שנה, הדברים יזוזו. אני מסכים איתך, כי פשוט תהליך ההתחברות שלנו נקטע, רגליים גסות עלו עליו, 150 שנה צריך לקחת. תראו את ארצות הברית, ואני מאמין גדול במדינה הזו, כמו שאתם יודעים. תודה רבה על המפגש הצרפתי המשובח, נהניתי מהצרפתית. מהשיחה שלכם, המוזיקה נהדרת, אומרת ריקי. תמר אומרת, מרגש, תודה רבה. דברה גולדברג אומרת, היה מרתק. מספר טלפון פה שאני לא יכול לנקוב בשמו, תודה רבה, ממש עונג. ריקי שמה דגל צרפת, ואורה רווה אומרת, נהניתי ממך ומכל האורחים. זה דניאל בן סימון ועדן הולון, וישר כוח דניאל בן סימון אומרת, הינדה ירון. עכשיו, שיר הסיום נבחר בהתייעצות איתך. בסדר? נדמה לי זה ז'אק ברל, נכון? אהבה בת 20? זה לא, לא. לא? מי? של, מי אהבה בת 20? אהבה בת 20. ז'אק ברל או מי? או ברסנס או מי? אתם תגידו לי. בסדר? התרגום הנפלא, זה לא כל כך נכון, תרגום, נכון. כי תרגום זה, זה הנוסח העברי. אינו משמר. נכון. שחגגנו לכבודה ביג טיים לפני נכון. שלוש תוכניות. אז הנה. ידענו אש, ידענו רעם, באהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עוד שומר, זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר פרחה לה. כאן שום דבר אינו דומה לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, באור השחר עד לבוא לילי. אוהב אותך, אוהב אדם. אני מכיר את כישופייך, את השקרים, את הסודות. תרים צריך תמיד לפקוח עין, להישמר ממלכודות. ובלילות הכי קרים היו ודאי גם אחרים, שאת גופך הסביעו נחת. זה הכי מרגש פה השורות האלה. הן אחרי ככלות הכל, היה לי כישרון גדול. להזדקן איתך בנחת.
יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. הזמן שיר אבן מנגן לו, והימים כואבים, אך אין מלכודת מסוכנת כשלוותם של אוהבים. אם את רוצה עכשיו לבכות, ליבי עכשיו נקרא פחות, יש בזהירות עכשיו ללכת. זה קו הגבול מכאן עד כאן, כי המשחק הוא מסוכן, המלחמה ברוך נמשכת. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. תודה רבה לכם, דניאל בן סימון, ז'תם, כמו מפרר, אמפרר, נכון? מופרר. מומפרר, אמפרר, נכון? ותודה רבה לכם, שצפיתם בנו, וואו, רבע לי. אנחנו נהיה כאן גם ביום ראשון הבא, אתה מוזמן אגב, אתה מוזמן. תוכנית אחרת לגמרי, ארגוב. ארגוב, גם צרפתי ידוע. סשה. כן. בביצועים נהדרים, לא תתחרטו. יום ראשון 10:30, שימרו על עצמכם, תחשבו מחשבות טובות, תעשו דברים טובים, תעשו משהו בשביל מישהו סתם, ושתהיה לנו לכולנו בשורות לא טובות, המצוינות. אמן. תודה רבה לך. מרסי, מרסי, מסיו. להתראות, שבוע טוב. ביי ביי.